أنا من قبل عضتني. كوبايتي. طب حاجة لو أنا أصلا لوحدي. קיבלנו מכתב צו פינוי. אוקיי. שיש לנו צו פינוי בבית משפט, ולפני שאנחנו נקבל צו פינוי, אם לא שלחו לנו שום מכתב, לא שלחו לנו כל מיני צריך לעשות איתם הסדר, מה אמרו, לא שלחו. פתאום יש לנו צו פינוי. אין חוב על הבית הזה, חמתי הייתה מסודרת, היינו משלמים כל הזמן, והיא נפטרה ואני המשכתי לשלם כרגיל מה שהייתה משלמת. אוקיי. ופתאום הם התחילו לשלוח לנו במקום 144 שקל לחודש, התחילו לשלוח לנו לחודש 3,000 שקל. ותבעו אותנו שאנחנו לא דיירים ממשיכים, כי אנחנו בלשים. תקופה ממש קשה, זה לא קל, כל הזמן אני חושבת איך אני אהיה ברחוב, איפה אני ללכת, אין לי מה ללכת עם הילדים. אני רוצה פינה לילדים שלי. אז חלמיש תמיד אומרים ביפו עבריינים, ביפו עבריינים. אז בטח עבריינים, כשאתה מוציא 3 ילדים לרחוב ואין להם בית, אין להם בינה, איך אתה רוצה להיות הילד הזה עורך דין או בן אדם לפחות נורמלי רגיל, לא צריך עורך דין, לא צריך רופא, לפחות בינה לילד, לאכול, ללמוד, לכל מיני, לישון, להתקלח, אבל אם הילד רוצה למצוא את עצמו ברחוב, איפה הוא רוצה לגדל ברחוב, זה ממש, התחלתי לחשוב על זה, ממש קשה, התחלתי לטעוק. אז פתאום המזכירה אצלם מסתכלת במחשב, מי? אז הוא בא, יצא מהחדר שלו, לא יודע, מסתכל על המחשב, הוא אמר לי, כן, מקדם. אנחנו נדרוך על הראש שלכם. אמר לי במילה מלאה, אנחנו נדרוך על הראש שלכם. עצבנתי ביום הזה. ואני אמרתי לו, אני לא נותנת לאף אחד לדרוש על הראש שלי, לדרוך על הראש שלי. עשיתי קצת בלגן. המילה הזאת יושבת לי כאן, ולא שכחתי את המילה הזאת. מכל מה שהלך.